טוב, עכשיו אני רואה קצת איך אני מכינה לבד את המלארוח. לפחות פתחת אותו. ראינו? טוב, זה מרגרינה, זה מצק. מקדרים אותו לכדורים אחרי ששמים אותו ליפות, כאילו לטפוח עוד שעתיים. משטחים אותו ואז מגלגלים אותו לשבלול. כל סיבוב אחד זה דמים. בבקשה. מתכון למלארוח, אני לא נותנת מתכון השדה. לא סתם, פשוט כתוב לכם למטה בתיאור. זה נורא פשוט. צריך קמח 1 קילוגרם, 2 כפות מלח, 2 כפות סוכר וכף 1 מלח. הכל ביחד עם כמה מים שירצה, לא תמיד זה הכמות אני שמתי 2.5. זה כבר התייבש לי. ואחד שמוכן יפה. זהו, בכללי זה חוזר על עצמו וחוזר על עצמו וחוזר על עצמו. הכנתי 2 קערות, אז זה ייקח יותר זמן. הוא לקח עד בסביבות 2. נחמד.
אוקיי, זהו בעצם, אם לא למדתם מה עושים, פורסים את הבצק שהוא עשוי ממלח, כף אחת של מלח, 2 כפות סוכר וקילוגרם קמח, שזה בעצם שקית שלמה למי שלא יודע. פורסים את זה, נותנים לזה לנוח 2 ככה, לוקחים כדור, פורסים אותה, מורחים מרגרינה, מקפלים, עוד פעם מרגרינה, מקפלים עד שזה הופך למין זחל ארוך כזה, ואז מגלגלים. זהו זה.